ישראל בידור, אתם יודעים מה חזק? סטטיק ובן אלי מן הזק. יו ג'ו, אתה יודע מה חזק? מה חזק? אז איך בעצם נוצר השיתוף פעולה הזה? יו, זה סיפור, מה זה ארוך שאנה רוצה לספר ממש? דווקא רציתי להגיד שבדיוק אתה תספר. בן אל רצה? בן אל רצה. נכון, איזה חמוד, הוא רצה לספר לכם ומאפקים אותי. זה היה לא נעים, אז אנה רוצה... מעניין. זה תהיה כתבה שלמה של כולנו כזה. יום אחד היינו באולפן, צץ הקטע הזה של אתה יודע מה חזק, סטטיק ובן אלי מן הזק. וזהו, זה היה כזה, טוב, זה באמת חזק, אז בואו נעשה את זה. וזהו, קבענו סשן והשאר הוא היסטוריה. אחרי ג'יי בלווין ופיטבול, עם מי יותר כיף, עם אנה זק? אנה זק, קל. קל, קל, קל. אנה, נראה אותך בינלאומית גם בקרוב? ראית כמה אוהבים יש לך בטיקטוק? הכי חזקה בישראל. כבר בינלאומית. אתה אקטיבי בטיקטוק? אני מה? אתה אקטיבי שם? אם אני אקטיבי שם? אני די פסיבי בטיקטוק. הבנתי, טוב, אתה יודע. אנחנו עוד מעט נבדוק את זה. Good morning, my neighbor! עם מי זה יותר כיף לשתף פעולה? עם אומנים מחול או אומנים ישראלים? את האמת, לי הכי כיף לשתף פעולה עם סטטיק. אחרי שהיו שמועות שאתם לקראת פרידה. את יודעת כמה פעמים שמעתי את השמועות האלה? כמה שנים אנחנו מדברים ביחד? 6 שנים? אני חושב ששמעתי את זה אולי 30 פעם. אבל זה מצחיק, לא? ותגיד, יש מצב שאתם תעברו לארצות הברית? שיהיה אפשר? אפשר לדעת. אני חושב שאיפה שזה יתפוצץ יותר, אנחנו נהיה שם. ככה אני מאמין. אנחנו רוצים הזמנה לדרייבין הראשון של סטטיק ובן אל. גם אני. אני גם מחכה שזה יקרה ואני גם רוצה... תמיד כאילו ניסיתי להבין... איך... כאילו אני מת להבין איך זה יעבוד העניין הזה של הדרייבינים. שמע אתכם דרך הרדיו? אם מתעלמים זה מפסיק. כן? אם מתעלמים מספיק זה מפסיק. גם החתונה שלכם כבר נדחתה פעמיים. איך זה באמת מרגיש? איך היא מתמודדת? לא קל, זו הרגשה לא קלה. אני אגיד לך מה זה בעיקר תוקע, לי אישית מאוד חשוב העניין הזה של, כאילו הסדר הזה של הקודם חתונה ואז להביא ילד, וכבר בא לנו להביא ילד, אז כאילו חתונה הזה, זה מתחיל לגרוע את זה למצב שאנחנו כבר שוקלים לעשות רבנות ואז אולי אירוע אחר, לא יודעים עדיין. זה כבר הגיע למצב שכאילו אנחנו מתחתנים, לא משנה מה, זה המצב? כי אי אפשר לתת לזה לנהל אותך בחיים, במיוחד שאין לזה תאריך סיום. כולי חוגי החמה קוקי, תנור, נפלת פה על קריש חוש לוקי, ברור. כאילו זה ישפיע על הקריירה שלך? תשמעי, זה לא ישפיע, אם ילד ישפיע לי על הקריירה, בטח שזה לא יעצור אותי, ההפך, לדעתי זה ייתן לי עוד יותר דרייב, ויהיה לי, את יודעת, אם אני, לפעמים אני מרגיש שלי אין כוח לעשות משהו, אז אני אעשה את זה בשביל ילד או ילדה. אנחנו מחכים לראות את סטאט בוי על אמת. או סטאט גרל, אולי הקטנה. מה אתה מעדיף? אני אומר, מה שהוא נותן, זה מה יש. בן זוג שלך הוא גם מהתעשייה. איך באמת מתמודדים עם תגובות ושמצלמים אתכם בטח בכל מקום שאתם נמצאים? תראי, זה משהו שאני חושבת שאת לוקחת בחשבון, גם אני וגם הוא, זה משהו שידוע לנו וזה בסדר. כל אחד כרגע בקריירה שלו וכל אחד ממשיך עם מה שהוא עושה, ואנחנו פחות מתייחסים לזה האמת. אנחנו אוהבים לשמור את הזוגיות שלנו לעצמנו, זו הפרטיות היחידה כזה שיש לנו, אז זה כיף כזה לשמור את זה, וזהו. שמרתם אותה הרבה זמן, בסוד. נכון. לא דווקא בסוד, כאילו פשוט... כשהרגשנו שזה נכון לחשוף את זה, חשפנו את זה. טוב, שאלה ראשונה לאנה על סטטיק. מהו השיר הראשון שסטטיק הוציא אי פעם? זה לא נחשב. זה מאוד תחשיל השאלה הזאת. סטטיק, תחשוף. אני בעצמי לא זוכר, ילד מאומץ זה הראשון? אני כלי. לפי אבא שלי, אפילו אני לא ידעתי את זה. אני כלי גבר, כלי, כלי גבר. אז ככה הוא מתחמק בעצם בכל הפגישות העסקיות? כן. אני רוצה להגיד שלא, אבל כן. חזרתי. איך... הוא גם עושה את זה תמיד עם האצבעות וכולם קונים את זה, אני לא יודע. איך אנה התפרסמה, בן אל? טיק טוק, קליל.
תכלס זה מיוזיקלי בתכלס, כאילו. כן, בסדר, אבל זה אותו דבר. אבל גם לא. רגע, רגע. רגע, רגע, אנחנו מתייעצים, חבר הטלפונים, שר, חבר הטלפונים. הלו. שמה, קהל? יואב. אבנים והבנות. אבנים והבנות. אבנים והבנות. לא ניתן לבנים לנצח, כי די כבר, מה זה? גם בנות צריכות לנצח. אני לא קיבלתי חבר טלפונים. תודה רבה, חבר זה שווה. תימנים תמיד יש לך חברים טלפונים. שווה, כן זה. בתשלום. באיזה שנה נבחן בן אל תבורי לכוכב נולד? למה כל השאלות הקשות היה היא בעצם? גם לי יש חבר טלפוני עכשיו? 2007. תשובה נכונה! כמה אחים ביולוגיים מאותו אבא ואמא יש לבן אל? אבא ואמא? רגע, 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 אני צריך... רגע, אל תגבי, אני צריך... לא, לא צריך רבז. זה שישה מאבא ויש לך שתיים מהאמא. אז שמונה. שמונה? כן. זה נקרא ביולוגים, לא? איך הם אותו? כן, יש לו שניים. מה נראה לכם? ששניהם, ששניהם גם מאותו... אה, חשבתי גם וגם. אחד, רק אתבטל. מה העלות של השרשרת דיוקן העצמי של סטטיק, ומה כתוב מאחורה? לא אגיד לך באמת כמה היא עולה, אני יודע כמה היא עולה, אבל אני לא אגיד לך. אני חושב שהוא יודע כמה היא עולה, אני לא אגיד לך כמה היא עולה, אבל אני יודע כמה היא עולה. את יכולה להגיד כמה שאת חושבת שהיא עולה. מה ראשון אחורה? ואהבת לרעך כמוך? כן. בין 100 ל-150 אלף שקלים? קודם כל לכאורה, והרבה יותר. והרבה יותר. סגור, אז כרגע נראה לי שסטטיק הוא המנצח של המשחק. אם בעזרת חבר טלפוני שנמצא פה על הקירות, באבנים. לא היה פה אף אחד? היחידי שלא התייעץ עם אנשים זה סטטיק. אני לא התייעצתי. רגע, יש לנו גם שאלה. יאללה. עכשיו אתם יודעים מה חזק? סטטיק ובן אלי, מה נזק? סטטיק ובן אלי, מה נזק? קוביות! איזה כיף שיש לי קוביות!